ערב טוב לכם, אני שמחה שהצטרפתם אלינו. שלום לעורך הדין זיו מאור, שילווה את התוכנית. מיד על המהומות בארצות הברית, הדרמה שם נמשכת, מרות צמוד עם פערים מזעריים במדינות מפתח. נדבר על החקירה של חבר הכנסת מיקי זוהר בחשד לסחיטה באיומים בעקבות ראיון שנתן ברדיו. על המאבק בקורונה, אחרי שוועדת השרים אישרה את פתיחת חנויות הרחוב ביום ראשון הקרוב, פרופסור גמזו מזהיר שלא כדאי להמשיך עם הקלות, יש לנו הרבה נושאים. זיו, מה נשמע? האמת שאני נורא מוטרד. מוטרד? אם המגמות הנוכחיות ימשיכו ומדינת ישראל תחדל מלהיות מדינה דמוקרטית, יהיה לא מופרך שהיום הזה, היום שבו חבר כנסת נחקר בחקירה לא חוקית, מושחתת ובריונית על אמירה שאמר כחבר כנסת, יצוין בתור היום שבו ישראל הפסיקה להיות דמוקרטיה. חכה, אולי עכשיו יזמנו אותך לחקירה על הדברים החמורים שאמרת כאן. לא מופרך, כבר קרה לי כעיתונאי כשביקשתי תגובות מהמשטרה, קיבלתי בתגובה איומים בזימון לחקירה, דברים אלה כבר קרו, כל עיתונאי ימני מכיר את הרטוריקה הזאת, אבל עדיין חבר כנסת אני לא. וביום שבו, שוב, חבר כנסת מתבטא בתור חבר כנסת, הוא מעביר ביקורת על היועץ המשפטי לממשלה, וכתוצאה מכך היועץ המשפטי משתמש בכוח הבריוני שלו, הוא מזמן את חבר הכנסת לחקירה, כל חברי הכנסת מתחילים לפחד. אנחנו אולי רצים קדימה, אולי לא כולם יודעים בדיוק מה אמר. חבר הכנסת מיקי זוהר התראיין ב-103, ואמר, אני מבטיח שעוד ייחשפו בקרוב דברים, תהיה רעידת אדמה, מנדלבליט יצטרך להתפטר מתפקידו, לבטל את כתבי האישום, ולבטל את כתבי האישום נגד נתניהו, וכאמור, היום הוא זומן לחקירה בחשד לסחיטה באיומים. בואו נראה את ההתייחסות בטוויטר של אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים. מסכים איתך, ידידי היקר, בנושא חקירות אנשי ציבור אינני יכול להורות למשטרה את מי ועל מה לחקור. האמת שהוא לא יכול להורות על אף אחד, אבל בסדר. אך זו תעודת עניות למשטרה, ליועץ המשפטי לממשלה והפרקליטות, שהתקיימה חקירה להתבטאות לא מוצלחת שהובהרה לאחר מכן ברעיון רדיופוני. אמיר אוחנה מאכזב. השר אמיר אוחנה, שהיה לפני לא הרבה זמן שר משפטים נחוש ואיתן בעמידה שלו נגד הפקידות הזאת, אומר דברים שהם לא נכונים. בוודאי שהשר לביטחון פנים מוסמך להורות למשטרה את מי ועל מה לחקור. המשטרה היא הזרוע שלנו. אם לא נבחר ציבור עומד בראש המשטרה וקובע את המדיניות ואת מדיניות החקירות. אבל הוא לא יכול להיכנס לתיקים. מי קבע? היועץ המשפטי? בכל הכבוד, השר לביטחון הפנים עומד בראש המשרד שמפעיל את המשטרה. המשטרה עובדת אצלו. הוא המנהל שלה. הדרג הפיקודי שקיים בפנים, אני לא מסכימה איתך. יכול להיות שיש מגמה מסוימת, יש דרך מסוימת להחליט החלטות. אני לא חושבת שהשר יכול להתחיל להיכנס להחלטות של שוטר איקס, קצין איקס בתחנה כלשהי. אני יכול להתערב פה להזכיר. כן, אז רגע, בוא נגיד שלום לאורחים שלנו. אמנם באתם לענייני ארצות הברית, אבל תתייחס לזה. אמנון לורד, ישראל היום, יעקב קאט, ג'רוזלם פוסט. לפני 30 שנה היה עוד שר ביטחון פנים או שר המשטרה בורג, דוקטור בורג, אבא שלה, בורג האחר. יוסף בורג. הייתה חקירה, תיק הפרסה קראו לזה. זה היה נגד כנראה איזה בכיר פוליטי בארץ. הוא כשר פיטר את מפכ"ל המשטרה עקב החקירה הזאת. Mm-hmm. זה בהחלט, זה דברים שהיום אנחנו קשה לנו להאמין להם, כי כל יום יש לך תיק הפרסק. על דבר כזה, כן, יכול לפטר את מפכ"ל המשטרה. מה אתה חשבת על הזימון הזה? אין מפכ"ל לפטר. אני חושב שהמשטרה והפרקליטות מגויסות לקו התעמולתי החדש של השמאל, שהליכוד, שהיא המפלגה הדמוקרטית היחידה במדינת ישראל, היא ארגון פשע. אז לכן צריך להזמין את אחד מבחירי ארגון הפשע הזה לחקירה. יכול להיות שזה סוג של סחיטה באיומים הפוכה? עונש, לא סחיטה באיומים. טוב, זה בענייני מיקי זוהר. הוא הולך להיות כאן בסיפור המרכזי, בשעה 8, אז כדאי לכם לצפות. אז אם התחלנו עם ציוצים, בואו נראה עוד כמה ציוצים שהיו היום. זה הציוץ של שלי יחימוביץ', היחסים שלי עם אלוהים חד צדדיים, היא אומרת, אני לא מאמינה לו, אבל בעת מצוקה חריגה אני מבקשת ממנו דברים למקרה שהוא קיים. בכל פעם שביקשתי הוא לא היה קטנוני ונענה, אז אלוהים אני שוב מבקשת, תעשה שניפטר מטראמפ, ואם זה יקרה אני מתחייבת שאדליק השבוע לראשונה ובאופן חד פעמי נרות שבת. אני בטוחה שזה עשה רושם גדול בשמיים, מה שנקרא. אגב, זה כמו להגיד, אני לא מאמין בסנטה קלוז, אבל אני מבקש ממנו להביא מתנה בקריסמס. כן.
או שאתה מאמין או שאתה לא מאמין. בסדר, אני רוצה להתווכח עם אלוהים, כי אני כל כך כועס עליו, הנה הוא פה. זה קצת מזכיר לי את הבדיחה על ההוא שאומר, אלוהים, בבקשה, תעשה שאני אמצא חנייה, ואחרי שנייה הוא רואה חנייה, אז הוא אומר, לא חשוב, מצאתי. כאילו, זה בדיוק הרמה. לא, התסביכים האמוניים של שלי יחימוביץ' שהם לא חדשות, היא אישה לא חשובה, משדרת בכלי תקשורת אזוטריים שקיימים עם כוח פרוטקציה ממשלתית, פוליטיקאית כושלת, לא יודע, אז אמרה, נו. לא יודע, ברגע מסוים... אני חוששת אבל מהמדרון החלקלק, תדליק נרות חנוכה, תדליק, תעשה הבדלה, איפה זה ייעצר הדבר הזה? אחד הכתבים הצבאיים הוותיקים והידועים ביותר סיפר לי איך הוא תפס מחסה במלחמת יום כיפור מתחת לאיזה טנק, ואמר לי, כמה שאני חילוני, אני התפללתי כמו משוגע לקדוש ברוך הוא שיוציא אותי מהעסק הזה חי במלחמת יום הכיפורים. כן, ברגעים שממש רוצים שטראמפ לא ינצח למשל, או לא למות במלחמה. כן, טראמפ כנראה זה איום קיומי על שלי יחימוביץ. טוב, אני אולי צריכה להכין את הנרות, אני חושבת. נשלח אליה איזה מישהו עם כמה נרות. זה מה שמסתבר. מצד שני, השורה התחתונה היא שהבחירות האלה לא צפויות להיות מוכרעות. הערכה שלי שלפני ינואר, אנחנו לא באמת נדע האם יושבע נשיא חדש בחודש מרץ. הסיפור הזה הולך לבית משפט, והשאלה שמרחפת מעל פנסילבניה היא שאלה מאוד מאוד אמיתית ומטרידה, האם באמת האופן שבו שונו הכללים, כביכול בגלל הקורונה, בפועל שונו באופן שמטה את התוצאות שלהן. זאת השאלה שאותה מביא טראמפ לבית המשפט. הוא כבר הכריז שהדבר הזה יקרה בפנסילבניה ובשתי מדינות נוספות. אז בוא נשמע, אנחנו נרחיב על זה. אני רוצה לדבר עכשיו עם טל היינריך, הכתבת שלנו בארצות הברית. שלום. שלום, שרה. טוב, אז קודם כל מהומות ברחובות בארצות הברית, ועדיין הדרמה נמשכת כשיש מקומות שזה ממש ממש על אלפים בודדים של קולות. בואי תתני לנו קודם תמונת מצב. אלפים או עשרות אלפים, תלוי לאיזה כיוון אנחנו מסתכלים. זה נכון שג'ו ביידן ממש מתקרב לבית הלבן, אבל הסיפור הזה הוא לא גמור. יש מדינות שבהן ביידן מוביל בפערים קטנים, יש מדינות שבהן טראמפ מוביל בפערים קטנים, כרגע פנסילבניה, אגב, שהזכרתן, היא אחת מהן, אבל במקביל הקמפיין של טראמפ ממשיך להגיש תביעות. כרגע אנחנו מתבשרים שגם בנבדה וג'ורג'יה צפויות תביעות. בנבדה, בין היתר, עורכי הדין של קמפיין טראמפ דיברו ממש בשעה האחרונה, הם דיברו על כל מיני אזרחי ארצות הברית שהם לא תושבים של המדינה, כלומר יש שם חוק ש-30 יום לפני הבחירות אתה צריך להיות בנבד אבל להיחשב כתושב אם אתה רוצה להצביע. יש קולות של אנשים שהצביעו ולא עונים לכלל הזה, כלומר יש הרבה מאוד אי סדרים, נגיד את זה ככה, בלא מעט מקומות. בפילדלפיה שבפנסילבניה הפסיקו נכון לעכשיו את הספירה. נזכיר שטראמפ גם תובע במישיגן וויסקונסין, שם אנשים חזרו לתחייה במקומות מסוימים. שמענו ממש תוך כדי הבחירות, דיברנו עם אנשים שאמרו שהם ראו מסעית עם קולות, וכאלה ששלחו מעטפה שלא הגיעה, ועוד ועוד. כלומר, הייתה תחושה של בלגן ביום הבחירות. יש הרבה מאוד תלונות, ואת יודעת, האופן שבו ההצבעה נעשית פה בארצות הברית, ולא רק בשנת 2020, מן הסתם עם ההצבעה נרחבת בדואר והקורונה, כרגע יש חוקים וכללים חדשים, אנחנו בטריטוריה לא נודעת, כלומר, כמו בפנסילבניה שהזכרתם שהתפסים ממשיכים להגיע גם אחרי יום הבחירות, יכול להיות שהדבר הזה יתגלגל חזרה לבית המשפט העליון, ושם נראה אחרה, אבל יש כל מיני דברים נקודתיים, את יודעת, כמו אנשים שחוזרים לתחייה ומצביעים, או אנשים שהם לא תושבים שמצביעים, או כל מיני נגלות של תפסים שמגיעות אל תוך הלילה ופתאום מגלים ריצה של 100,000 לטובת ביידן, כל מיני דברים שקצת ככה מעלים חשד, קצת או הרבה מעלים חשד. מה שבטוח זה שהרבה רפובליקנים ממש לא בוטחים בתהליך, לכן אנחנו רואים גם הפגנות מחוץ לחלק ממרכזי הספירה. עד כמה הפגנות אלימות? מה קורה שם? תראי, אני לא, קשה מאוד לעקוב אחרי כל מקום שבו מדווחת אלימות, ואגב, יש הפגנות שבהן מדווחת אלימות, ואנשים ברשתות החברתיות טוענים דווקא אין אלימות, יש מקומות ששם לא מסקרים את האלימות, ודווקא ברשתות החברתיות כן רואים, טוענים שיש אלימות. מאוד קשה, את יודעת, לאנשים לתת אמון כרגע, כן. באופן שבו התקשורת מכסה את הדברים. צריך לומר שרואים הפגנות גם של תומכי טראמפ מחוץ למרכזי הספירה, שם הם בעצם רוצים שיפסיקו את הספירה, או שכל שהוא נחשב לחוקי ולגיטימי שיספר מצד
שני רואים גם הפגנות של דמוקרטים במקומות כמו פילדלפיה, כמו ניו יורק, שם הם רוצים שכל קול יספר. Count every vote. אז כנראה ייגמר בבתי המשפט. טלה איריך, תודה רבה לך. בכיף. טוב, יעקב, איך אתה רואה את הדברים עכשיו על... אתה לא מקנה באמריקאים. תראי, גם פה אנחנו לא כל כך יודעים מי ראש הממשלה עד כמה שבועות אחרי הבחירות. כלומר, אנחנו יודעים מי אולי יוצא במפלגה הכי גדולה, אבל לא יודעים מי מרכיב את הקואליציה. זה לוקח להם זמן. קודם כל, חלק מהבעיה זה כי בפנסילבניה לא התחילו לספור את ההצבעות המוקדמות, אלה שנשלחו בדואר עד יום הבחירות עצמו. לעומת פלורידה, לצורך העניין, שבאותו לילה כבר ידענו פחות או יותר את התוצאה, זה כי הם כבר התחילו לספור שבועיים לפני. כן. אז יש בכל מדינה בארצות הברית את החוקים שלה ואת הכללים שלה לגבי איך מצביעים. אבל בשורה התחתונה, זה קורה שהבחירות בארצות הברית מגיעות לבתי המשפט. כלומר, המתקפה הזאת על טראמפ, שאיך הוא פתאום רוצה ללכת לבית המשפט, איזה לוזר, למה הוא מגיע למקומות האלה, זה גם קורה וגם... זה קרה בשנת 2000 כשג'ורג' דאביו בוש, בוש הבן מול אל גור, ובדיוק בפלורידה היה פער של כמה מאות קולות, בוש נראה כמוביל, גור ביקש ספירה מחודשת, הלך, בוש ניסה למנוע את זה, בבית משפט בפלורידה בהתחלה קבעו, החליטו שאפשר לעשות ספירה מחודשת, בוש לקח את זה לבית משפט העליון, הפדרלי, ושם הם קבעו בהצבעה 5-4, לא לעשות ספירה מחודשת, וככה בוש נהיה נשיא. אגב, זה לא לקחת ינואר, זה לקחת 12 לדצמבר, כלומר, זה יכול להיגרר כמה שבועות, אבל לא צופה עד ההשבעה. הקייס עסק במדינה אחת, אנחנו מדברים על הרכב אחד של שופטים שיצטרך לדון בשלוש או ארבע מדינות שטראמפ פותר נגדם, ולכן זה עלול לקחת קצת יותר זמן. כן, אבל לא כל מדינה יש לה, נגיד בוויסקונסין, למה הוא יכול לבקש ספירה מחודשת? כי יש שם את הפער, פחות מאחוז, ולכן, אבל כל מדינה יש לה שוב את הכללים ואת החוקים שלה, ולכן אם הוא מגדיל את הפער, תלוי מה יקרה, הנה, הוא מחכה עכשיו נגיד לנבדה, נבדה יש שישה אלקטורים, אם הוא עכשיו מקבל, מנצח בנבדה, זה גיים אובר, נגמר המשחק, ביידן, אני אומר. כן, כן. ולכן הוא נהיה נשיא, כי זה מורכב. אז אוקיי, רק אבנון, אני רוצה גם, אתה כתבת היום גם בישראל היום על הסקרים, ועל באמת מה שאפשר ללמוד מהאפשרות בכלל לדעת קודם, ועד כמה זה גם יכול לייצר מניפולציות. אני חושב שבא, לא, גלעד צביק טען שיש איזה מין ממסד הסקרים, לא שהסוקרים הם שקרניים, אבל המערכת הזאת בנויה כדי לייצר איזשהו סקר, שקר מגמתי. גם בארץ אגב, ברור. אז אני לא רוצה... אבל אם מסתכלים רק מנקודת מבט מקצועית, אני חושב שברור שהם פספסו בגדול, למרות ששוב, יש תמיד מציינים את מכון טרפלגר, את רוברט קהלי, שהוא טען, הוא אימר על טראמפ, ולמעשה הסקרים שהוא פרסם, הם קרובים למציאות. נכון, פה זה, המדינות הוכרעו באלפי קולות בודדים. אני עושה קצת השוואות למה שקורה בארץ, א', על הסקרים שמשפיעים, זה ברור לי, והדבר השני, זה העובדה שזה מגיע לבית משפט. אני מקווה שבארצות הברית זה לא כמו בארץ, שהגיע לבית משפט. אני רוצה להעיר פה בעניין הזה, זה באמת מאוד נדיר, העניין הזה שאל גור ובוש הגיעו לבית המשפט, זה היה פעם ראשונה... היה פעם השמינית בהיסטוריה של ארצות הברית. עכשיו זאת תהיה פעם השמינית. בכל אופן, בכל מערכות הבחירות, מאז מלחמת העולם השנייה, ואני חושב שבכלל במאה ה-20... לא, היה ניקסון וקנדי ב-19. לא, זה לא הגיע לבית המשפט, ההפך. ניקסון אמר, היה ידוע שכנראה אילינוי, האנשים של קנדי, המאפיה של שיקגו, סידרה את הבחירות לטובת קנדי, והוא ניצח. וניקסון ידועה האמרה שלו. כן. קנדי גנב את הבחירות באילינוי, אבל הוא גנב אותן ביושר. ובזה הוא ויתר, הוא לא רצה להכניס את ארצות הברית למשבר חוקתי, והוא הודה בהפסדו. אוקיי, הנה, אנחנו רואים עכשיו, זה ממש שידור חי בפילדלפיה. יצאו גם תומכי טראמפ וגם תומכי ביידן. תומכי ביידן יותר ביום הבחירות ועכשיו תומכי טראמפ. אני רוצה רגע בבקשה מכם השלכות על מדינת ישראל. קודם כל, באמת, הנושא הזה של תואר הבחירות, אצלנו אנחנו יודעים כבר כל כך הרבה שנים שיש רמאויות בבחירות. הנושא של המגזר הערבי שב ועלה.
וכשרצו לעשות מצלמות, אז פשוט זה היה מלחמה. בניגוד לחוק, יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, חנן מלצר, אסר על מפלגות להציב מצלמות בקלפיות, אסור היה לו לעשות את זה. אחת הבעיות היא שיש גם בארץ, גם בארצות הברית, סנטימנט שלילי כלפי מי שתוקף את המנגנון עצמו. עכשיו, בחירות, גם פה, גם בארצות הברית, זה תהליך לוגיסטי, לא חף מטעויות, מאוד מאוד מורכב. אם יש אנשים רעים, ותמיד יש, שמחפשים נקודות תורפה כדי לעשות מניפולציה, מערכת הבחירות, כל תשתית של בחירות פשוט מזמינה את הדבר הזה. ובכל זאת, מי שמעז, וגם אצלנו אנחנו יודעים שהליכוד עתר לבית המשפט העליון גם אחרי הבחירות לכנסת 21 בשנה שעברה, וגם אחרי הבחירות האחרונות, הסנטימנט הזה, לוזרים, לא יודעים לקבל את התוצאות בכבוד. לא, מותר לאתגר את המערכת הזאת, חובה לאתגר את המערכת הזאת. מה שקרה בשלוש מערכות הבחירות האחרונות בישראל עם הסוגיה של המעטפות הכפולות, היתר הגורף שמלצר נתן לאנשים שאינם זכאים להצביע בקלפי נגישה לעשות את זה, זו פרצה קוראת לגנב, והסיפור והאפשרות שאלפי אנשים הצביעו יותר מפעם אחת כדי להטות את הבחירות, זה רחוק מלהיות מופרך. כן. זאת המציאות. כן, בבקשה. יש מסורת הרבה שנים, כן, בארצות הברית לפחות, על מעבר בין ממשל לממשל. אתה יכול להסתכל היום על קלטות וסרטונים של ג'ורג' בוש האב כשהוא מפסיד, וג'ימי קרטר כשהוא מפסיד, וג'רלד פורד, וגם ניקסון לצורך העניין, או שהוא מתפטר. יש אנשים שיודעים גם לעשות את זה בכבוד. דונלד טראמפ, מה שהוא עשה באותו לילה של יום שלישי, על הכרזת ניצחון שלא היה, להגיד כבר שהכל מזויף, לא רק שזה חותר תחת האינטגריטי של המשטר הדמוקרטי של ארצות הברית, אבל זה גם פוגע מהותית במעמד של ארצות הברית בעולם, שזה מדינה שלפחות מתיימר לשלוח אנשים, לפקח על עוד מערכות בחירות בעולם. אבל אם הוא רואה שמנסים מבחינתו לגנוב את הבחירות, והוא רואה רמאויות, אני חושבת שאין לו ברירה, לא? אבל נסכם שרה, הוא כבר לפני שבועות אמר, שאלו אותו עיתונאים, האם אתה תעשה מה שנקרא peaceful transfer, תעביר את הממשל באופן, בשלום, למי שינצח. עם הבחירות הם חד... אני לא מוכן להתחייב. בוודאי שהוא אמר. הוא כבר ידע שיהיו זיופים. בוודאי שהוא ידע, משום שהכללים בפילדלפיה, שנגעו לספירת הקולות במעטפות, היו יהודים כבר אז, והוא אמר את הדברים האלה חודשים. זה בן אדם שכבר הכין את עצמו לכך, שהוא ידע שיש סיכוי שהוא יפסיד. הוא כמובן לא רוצה להפסיד, הוא מדבר על עצמו. אבל ביידן לא היה עושה אותו דבר? הערכתי לא. לא. לא, בגלל שהבעיות הן מוטות. תראה, לא, אם הוא היה רואה שמר שהרפובליקנים... בלנסטייד בנסילבניה, בעשרה אחוז... הנה, קלינטון עשתה אותו דבר? לא, אבל... אבל זה תלוי אם יש רמאויות. עוד לא הכריזו על הניצחון של ביידן במדינות האלה בכלל. זאת אומרת, כשטראמפ אמר... הוא פשוט ראה את מה שקרה בפנסילבניה וב... אני לא יודע, נורת' קרוליינה, שפתאום הספירה נעצרה, היה בזה משהו עד עכשיו. נורת' קרוליינה עומדת על אותו אחוז של ספירה מלפני שני לילות. זה דבר מוזר. צריך להגיד משהו, איגוד עובדי הדואר בפילדלפיה, במחוז פילדלפיה, כנראה שהמחוז שיכריע מי יהיה נשיא ארצות הברית, הכריז לפני חודשיים על תמיכתו בביידן. איגוד עובדי הדואר, הם האנשים שהתפקיד שלהם זה לקחת את המעטפות ולהעביר אותם לספירה. כן, וראינו גם את אחד העובדים שמצטלם ואומר... זה כאשר הוא משמיד מעטפות של טראמפ. השאלה אם אנחנו פה בישראל מוסמכים אנחנו יכולים לדבר על זה, אבל בואו נדבר רגע באמת. יש היבטים יותר מעניינים. אז בואו נדבר... אנחנו רוצים להיות מוסמכים כדי להביע דעה, בינתיים. כל עוד מנדלבליט לא נכנסת. כן, אבל אני רואה איך הם מביעים דעה עלינו, וזה לא נראה לי רלוונטי במיוחד. בואו נדבר על ההשפעה עלינו, במידה וביידן זוכה. הרבה אמרו שאם טראמפ לוקח, זה רוח גבית לנתניהו במערכת הבחירות הבאה. אני לא בטוחה שזה נכון. יכול להיות שגם... בחירה של ביידן מחזקת את נתניהו, אמנון. ללא ספק, מבחינה פוליטית פנימית, אני חושב שזה קשה להגיד מועיל, אבל כן, זה מעמיד את נתניהו באור אחר לגמרי. אנשים מבינים שחוזר ממשל דמוקרטי שלא יהיה בהכרח, לא יהיה בהכרח הכי ידידותי לישראל, ושנתניהו הוא אדם שמסוגל, או מנהיג שמסוגל להתמודד גם עם ממשל אמריקאי שהוא... יותר לאומתי. הם תמיד ידידותיים, אבל לאומתיים. בדיוק, אני חייב לחלוק עליך בקטע של הלא ידידותי. כלומר, טראמפ, מה שהוא עשה, והיחס שלו כלפי מדינת ישראל, נגיד, ניקח את ההתנחלויות. אם אתה שואל ישראלי ממוצע, ג'ורג' דאבי בוש, הוא היה ידידותי כלפי מדינת ישראל, כולם יגידו לך שכן. אבל אתה זוכר, אמנון, מפת הדרכים, אתה זוכר את המכתבים לשרון על החלוקה בין גושי ההתנחלויות לכל השאר, אתה זוכר את אנפוליס, אתה זוכר את קונדליזה רייס, אז הוא היה ידידותי או לא? לא, תשובה לא. אין ממשל בארצות הברית שתומך בהתנחלויות חברים. אז אם אתה שואל אותי, הוא
במליאה. לא, נכון, בדיוק. נכון, טראמפ הוא אנומליה. כי אני חושב שבאופן כללי אנחנו קוראים לממשל האמריקאי או לארצות הברית מדינה ידידותית, אבל ארצות הברית, מלבד זה שהיא ספקית נשק לישראל, היא לא מדינה כל כך ידידותית. אנחנו תמיד נכנסים... היא הייתה צריכה אותנו כל הזמן. היא הייתה צריכה אותנו כאן במזרח התיכון. וטראמפ נתן לנו איזו תחושה כאילו מנהל בית הספר הלך הביתה, אפשר קצת לנוח. כן, אני הייתי מגדירה אחרת. הוא באמת היה ידיד אמת, טראמפ, והוא ידיד אמת. אנחנו נראה איך זה יסתיים. לדעתי, נשיא של מדינה ידידותית במרכאות, לא צריך להיות מנהיג כזה שכשהוא מגיע לישראל, או כשמנהיג ישראלי מגיע לארצות הברית, אז יש חששות ממה שהוא ינחית עליו. כן, אנחנו חייבים לסיים, נסתפק בזה. אמנון לורד, יעקב כץ, תודה רבה לשניכם. זיו, אתה נשאר, וגם אתם נשארים איתנו. פרסומות וחוזרים. תודה. אנחנו עכשיו למאבק בקורונה, לאחר שוועדת השרים אישרה את פתיחת החנויות ביום ראשון הקרוב. פרופסור גמזו מזהיר שלא כדאי להמשיך עם ההקלות. רן רזניק, פרשן בריאות של ישראל היום, שלום. שלום, ערב טוב, שרה. אז אנחנו בירידה בתחלואה, ירידה בהדבקות, אבל חשש גדול מככל שיפתחו כך אנחנו נתקדם לסגר שלישי. כן, כמו שציינת, ביום ראשון החליט הקבינט שיוכלו להיפתח חנויות ברחוב בצורה מוגבלת, וגם הוא הרחיב את האפשרות להתארח בצימרים הקבינט, וזה מעניין, אני לא חושב שהיה לזה תקדים כזה במאבק הקורונה או במגפת הקורונה, שהקבינט מחליט על זה, והיום שוב ושוב חוזרים ראשי משרד הבריאות, כולל מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, על כך שלדעת משרד הבריאות זה מסוכן מדי, מהר מדי, פזיז מדי. הם אומרים את זה בריש גלי, בקול גדול, לא בחדרי חדרים, כמו אולי ביקורת שהייתה אחרי הגל הראשון. וגם הזכרת את פרופסור רוני גמזו, ממונה הקורונה, והוא מדבר על זה שנתוני התחלואה הם בירידה, אבל הם לא בירידה כמו שקיוו וציפו, והוא גם חושב שהולכים מהר מדי ביציאה מהסגר. מעניין אותי כמי שעוקב רן מקרוב, עד כמה אתה מרגיש שזה אותנטי, ועד כמה זה סוג של, אני לא יודעת איך אומרים, כסתח במילה יפה. לא, כסתח. לא, אני חושב שזה אותנטי. אני אגיד את זה יותר מזה. משרד הבריאות פרסם, שר הבריאות פרסם את המתווה, נקרא לזה, שהנכון ליציאה מהגל הראשון, כשכל התקדמות יהיה פעם בשבועיים, כל התקדמות יהיה רק אחרי שבועיים, ופה קיצרו את זה שרה בשבוע. אני חושב שזה אותנטי, ואני מקווה מאוד שזה לא יהיה באוכרנו, ועוד נחזור כאן לנקודה הזאת, שבה היו פזיזים מדי. טוב, בוא נקווה שלא יהיו הרבה מאוד קבוצות לחץ, כמו שראינו בפעם הקודמת, שכל אחד רוצה שיפתחו את החלק שלו. אתם מפרסמים היום בישראל היום על עלייה בזיהום במחלקות הטיפול נמרץ, קורונה, וזה דוח של משרד הבריאות. ככל הנראה דאגו לקורונה, ולא כל כך דאגו לזיהומים אחרים. נכון, זה היום פורסם בישראל היום, דוח של משרד הבריאות, וזה חוזר בעצם לבעיה קשה מאוד שאנחנו מדברים עליה כאן, ובכלל הרבה מאוד שנים, של הזיהומים בבתי החולים, של חולים שמגיעים לטיפול, אבל בסופו של דבר סובלים מאוד, ולפעמים מתים, נפטרים, בגלל הזיהומים. מבקר המדינה הרי כבר התריע מזמן, שעל פי הערכות 4,000 חולים מתים בשנה, והצודקת, נושא הזיהומים, שהם לא קורונה, נזנח בצורה קשה מאוד בזמן הקורונה, ונפגעו ממנו גם חולי קורונה. כן, בתקווה שבאמת יעשו עם זה משהו, אולי זה מתחבר לדברים שאמר מנכ״ל משרד הבריאות, על כך שטיפול בקהילה, כל עוד אפשר, הוא עדיף בהרבה על טיפול בבתי חולים. כנראה שזה נכון באופן כללי, כל עוד אפשר עדיף לא להגיע לבית חולים. כמובן, כשצריך אז צריך. רן רזניק, תודה רבה. תודה, ערב טוב.
אנחנו לענייני ביטחון עכשיו, ספינת טילים חדשה בדרכה לארץ, זה בעקבות התגברות האיום הבליסטי על אסדות הגז ועל אתרים אסטרטגיים נוספים של ישראל, ואיתנו קובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו, שלום. ערב טוב. ערב טוב, אז ספינה אחת היא סנונית ראשונה, נכון? כן, היא סנונית ראשונה, זאת שתגיע בשבוע הבא, היא יוצאת מקלן לשטח מדינת ישראל, לנמל חיפה, בדרך היא תעגון כדי לגור מים, ומזון תגיע לארץ בעוד כשלושה שבועות. הרכש השני יהיה אחרי שבעה חודשים, כדי שילמדו האם הספינה הזאת באמת מושלמת כפי שתכננו אותה. אפשר לומר בוודאות מוחלטת, לא היה כאן שום שיקול פוליטי, שום התערבות, אלא אומרים לנו בחיל הים, זאת המשימה, זה הצורך, לכך אנחנו מייעדים את הספינה הגדולה הזאת. נקודה נוספת שתגיע... זה היו הרבה מאוד עיכובים, נכון? היא הייתה צריכה כבר להגיע כמה פעמים, ובסופו של דבר סוף סוף יוצאת לדרך. נכון, כי בנו אותה באמת לצורך ישראלי. 90% מהציוד בפנים הוא כחול לבן. אם נסתכל על מטוס... הגיעה ארומה מגרמניה, ורק כאן יתקינו עליה את הציוד, את החימוש הישראלי. לא כמו ה-F-35 האדיר, שהם מלבישים עליו ציוד כבר בארצות הברית, וישראל משכללת, מתכללת, גם... במקרים אחרים, גם דוגמאות של מסוקים, גם דוגמאות של כלי תעופה אחרים, כן. מזלטים, כאן היא מגיעה כמעט כמו שאמרת, הירומה, 90% מרכיבים עליה, גם אלביט, גם מקם, גם טילים, גם סוגים של שטותחים. 80 לוחמים מאכלסים, מאיישים את הספינה הזאת, זה חתיכת... לוחמים ולוחמות. לוחמים ולוחמות. אחת הנקודות שבאמת בנו שם לצורך גם בנות וגם בנים, גם זכרים וגם נקבות, אין הפרדה שם בין התאים, אבל כלומר לא ישנים יחד, אבל אי אפשר לעשות יותר מדי. השילוב הבלתי ראוי. השילוב, נכון. גם אני חושב כך, אבל כן. כל אחד לא, והאדם שלו, לא בטוח. לא, יש איזושהי קונבנציה שאסור לדבר נכון. על זה שיש תנאים מסוימים בצהל, שלא ראוי שיהיו גברים ונשים ביחד, ובגלל הכוח הגברי העדיף, הכוח הפיזי העדיף של גברים, תפקידים מסוימים אמורים להיות מיועדים לגברים בלבד. אבל כן, מותר לדבר על זה, מותר להעביר ביקורת. אבל בספינות דווקא יש הרבה מאוד נשים, לאט לאט יותר ויותר. עד היום הנשים היחידות שהוסמכו תפקידי חובלות עסקו בהדרכת חובלים גברים שיצאו לים. נשים לא יצאו לתפקידים מבצעיים בעומק ים. אבל זה משתנה, ואם הספינה יכולה להכיל את זה, אז אני לא נראה לי שזה שילוב בלתי ראוי. בוא נדבר אבל על הספינה. זה ויכוח לגיטימי. אמרת שזה דבר פוליטי. אם יש מגורי נשים, כדי לשלב נשים, למרות שאין בכלל צורך מבצעי, זה פוליטי. זה תכנון פוליטי של הספינה, וזה לא צריך היה להיעשות. אתה יודע שגם פה נערכים בערוץ 20 שיהיה מקום גם לגברים וגם לנשים. וזה אותה הערכות שצריך לעשות כשרוצים לשלב נשים. השאלה אם רוצים. לספינה עצמה וליכולות שלה, ולא רק ליכולות שלה, לצרכים שלה. אז פעם הייתה מלחמה שבתוך ים, ים מול ים, קרב מידווי למשל, הסרט האחרון, ראינו אותו לפני 80 שנה במלחמת העולם השנייה. היום המלחמה היא ימית מול יבשה, כיוון שכל היבשה היא זו שרוצה לתקוף את האסדות במקרה שלנו, כשהאסדות הללו נמצאות הרחק מלב ים, ובלב ים, הדבר שני, כולי הטילים המיוחדים, המדויקים, כמו היחונט למשל, טיל שמסוגל להגיע ממרחק של 300 קילומטרים, טיל חוף ים, ולפגוע ישירות, רק כדי לסבר את ה... ולספינות שעומדות כל הזמן בעצם על גבול המים הטריטוריאליים, ואמורות להיות כמו איזה כיפת ברזל כזו? נכון, אבל הם לא עומדות במים הטריטוריאליים, כי הם מאוד קצרים. המים הכלכליים נמצאים במרחק של בין 120 ל-200 מייל, כלומר בסדר גודל של כ-300 קילומטרים. בכלל, האסדות מצויות בין 10 ל-25 קילומטרים מן החוף. אפשר לראות אותה את לוויתן במיוחד מול חוף נחשולים. המאגר עצמו נמצא כ-200 קילומטרים במדינת ישראל, ועליו צריך לשמור. אלו המים הכלכליים. ולכן הספינות הללו, בעת חירום, כל אחת תאגונה ליד אחת מן האסדות, ובשאר ימות השנה הם תפטרן לה ותעשן לה פעולות נוספות. רק אני רוצה לספר לכם בשקט בשקט, שגם היום הספינות של חיל הים עושות פעולות במרחק של 1,500 קילומטר ממדינת ישראל. לא אספר, תבינו לעצמכם, הן לא נוסעות לכיוון איטליה, כי אין הרבה מה לחפש שם. אז בכל המים הטריטוריאליים הבינלאומיים, הספינות שלנו משייטות. רק לדוגמה, שתיים מתוך ספינות השר שלנו משייטות דרך קבע בבאבל מנדב, שזה המפרץ של ים סוף, כן. שפונה לכיוון הים האדום. כן. שם, מתוך שלוש ספינות שיש לנו בסך הכל, שתיים מפטרלות קבוע, כי זה אושר הכניסה למדינת ישראל. צריך להבין עוד משהו, 98% מן היבוא למדינת ישראל, וגם מן הייצור, אבל בעיקר של היבוא, מגיע דרך הים.
כן. דרך הנמלים, ולכן חשיבות גדולה מאוד. וגם הרבה מאוד סחורה שעוברת מהמזרח הרחוק דרך בעצם נכון. מפרץ ים סוף לאירופה, ולכן לא היום... עושים את כל הסיבוב של נכון. אפריקה. ולכן היום בצהל יש בסך הכל 11 ספינות כאלה, 8 נוריות ועוד 3 מסוג סער, עוד 4 כאלה תתוספנה בשנה הבאה, בסך הכל נגיע למספר של 15. כמה צריך באמת? זיו? כמה צריך? 21. בתור מה אתה שואל אותו? ימאי? אני יודע שישראל היא 22 אלף קילומטר רבוע בשטח, אבל המים הכלכליים הם פי שניים מזה בסדר גודל. פי שלושה מזה, נכון? פי שלושה מזה. זאת אומרת, זה חתיכת שטח. אם אנחנו חושבים על צהל שמגן עם המטוסים, עם הטנקים, עם המסעיות, על מדינת ישראל צריך לחשוב שטח מצד אחד הרבה יותר גדול, מצד שני הוא שטוח ושקוף ואין בו אף אחד. זה חתיכת משימה לשמור על שטח ורק כדי להסביר... וצוללות ו... וצוללות, לא נדבר עליהם עכשיו משהו, מילה אחת על צוללות למשל. למה צריך כל כך הרבה צוללות? Mm-hmm. צוללת היא הכלי היחידי, הנה למדתי גם אתמול את זה, היא הכלי היחידי שאין אפשרות לחדשו, לשבצו. מכונית אפשר לשפץ אותם, אנחנו רואים מכוניות של אספנים. Mm-hmm. אופנועים, כלים אחרים, גם מטוסים. חד עכשיו... פעמי. היא חד פעמי ל-30 שנה. אוקיי. למה? כי היא נמצאת בעומק של 2,000 מטר, מתחת לפני הים, בעומקים גדולים, 2,000 מטר מסוגלת להגיע. הצולצולות המודרניות, וברגע שחלק קטן, בריח קטן, יזו שמה, הכל הולך, ראינו את זה באחיד הקו. יפה, אז ברוכה הבאה לאחי מגן, נכון? אחי מגן זאת הראשונה. תתחדש קובי, אחר כך עוז, ואחר כך עצמאות. כן, קובי פינקלר, תודה רבה. תודה, זיו, שהצטרפת לשעה הזאת. בצורה מתוקמת, עמד יפה את השטח. ולפרשת שבוע, כבר חוזרים. לקראת סיום, אנחנו עם פרשת השבוע, פרשת וירא, עם הרב עידו ובר, שלום לך. שלום, שלום. אז מה אנחנו לוקחים מהפרשה לחיים שלנו? וואי, וואי, כמה דברים יש על פרשה הזאת. פרשה משופעת בנושאים. זה מתחיל באברהם... כל הספר הזה כן, הוא באמת נכון, סיפור נכון. אחד שאי אפשר לעזור. נכון, אבל את יודעת מה? הפרשה שלי, אם את שאלי אותי, זה פרשת וירא. באמת? תראי את הסיטואציה, אברהם אבינו אחרי 3 ימים, יהודי ב-99 שנים, יושב בפתח האוהל, ואחרי 3 ימים שהוא עשה לעצמו ברית מילה, הוא עשה לעצמו, לא היה אז מועל, וכתוב במדרש שבורא עולם עזר לו, ואז הוא יושב עם כל הכאב שלו וכל האיסורים, הוא מחכה לאורחים. עכשיו בא בורא עולם לבקר אותו במצוות ביקור חולים, ובורא עולם בכוונה באותו יום עשה שהשמש תצא החוצה, שיש שמש חזקה. כחום היום. כחום היום, כדי שלא להטריח אותו באורחים. אבל אברהם חיפש, הוא חיכה לאורחים. הצער שלו מזה שלא היו לו אורחים היה יותר גדול מאשר הצער של הכאב הגופני. ואז כשבורא עולם ראה את עוגמת הנפש שהייתה לו, הוא שלח לו 3 מלאכים בדמות ערבים. הם היו בסך הכל נראים כמו ערבים. ו3 המלאכים, לכל אחד הייתה שליחות בפני עצמה. היה מלאך מיכאל, הוא בא בשביל לבשר לאברהם שיוולד לו בן. המלאך רפאל בא לרפא אותו, והמלאך גבריאל בא להפוך את העיר סדום. בכל מקרה, כאן קורית סיטואציה הזויה. בורא עולם מדבר עם אברהם אבינו, ותוך כדי שהוא מדבר עם בורא עולם, הוא אינו צדה את 3 הערבים שמתקרבים. אז מה הוא עושה כאן? הוא עושה דבר שבכלל לא צפוי. הוא אומר לבורא עולם, תעשה לי טובה, תמתין לי רגע, אני רק אכניס אותם, הכנסת אורחים ולהמשיך את הדיבור. שיחתך חשובה לנו, אנא אמתן ותענה לפי אותו. אבל איך אתה, אברהם אבינו, עושה דבר, אתה מדבר עם בורא עולם. אני עשיתי היום איזה, דיברתי איזה שיעור היום, אז אמרתי, תראו לכם, מדברים נשיא ארצות הברית, כמה מדברים עכשיו על מי, לא יודעים מי היה הנשיא. אתה ברגע אחד מפסיק עם הנשיא ואומר, להבדיל לפני הבדלות, מנשיא לבורא עולם, כמובן, אבל רק בשביל המשל, ואתה אומר לו, נשיא ארצות הברית, חכה לי רגע, החבר שלי ממתין לי, אני רק אחליף איתו כמה מילים ונמשיך את השיחה. כן, עכשיו לא רק זה, אתה אומר, הוא אחרי הברית, והוא מבוגר וחם בחוץ, וכל ההתנהלות שלו בספרינטים. כן, כן, זה לא היה בנך שהוא רץ, שהוא עושה את זה. ההתלהבות שלו למצווה, זה הייתה מדהימה. בכל מקרה, מה אנחנו לומדים מהסיטואציה הזאת? אנחנו לומדים כלל אדיר, שגדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני השכינה. זאת אומרת, שיש עניין מצד המשקל הסגולי, להכניס אורח לבית, זה אפילו יותר גדול מכביכול לדבר עם בורא עולם. כמה זה חשוב העניין של הכנסת אורחים. בהמשך יש לנו את הסיפור הנפלא שאברהם אבינו נולד לו יצחק, והיה בן 100 שנה, ושרה הייתה ב-90, ובסוף יש לנו את עקדת יצחק. עקדת יצחק זה דבר שסיפור שמוליך אותנו כל השנה, זאת אומרת, אנחנו כל השנה נמצאים איתו, בתחילת תפילת שחרית אנחנו מתחילים עם עקדת יצחק, בראש השנה אנחנו מזכירים את הזכות הגדולה של עקדת יצחק. מה היה הניסיון כאן? זה היה הניסיון העשירי שבורא עולם נתן לאברהם, הוא אמר לו, תעשה לי טובה.
עד עכשיו עמדת בתשעה ניסיונות, תעמוד גם הניסיון הזה, כי אחרת יגידו שכל הניסיונות הקודמים לא היו ממש. לכאורה כאן יש שאלה חזקה. הניסיון הראשון זה היה שאברהם אבינו בא לנמרוד, ונמרוד אמר לו, אם אתה לא תשתחווה לאש, אני זורק אותך לאש. ואברהם אבינו אמר, אין לי בעיה, והוא קפץ לאש. והשם באמת עשה נס והוא נשאר בחיים. כאן לכאורה זה ניסיון עוד יותר גדול מניסיון העקדה, כי בניסיון העקדה בורא עולם בא אליו ואומר לו, בוא, קח את הבן שלך, תעקוד אותו. בסדר, נכון, זה לא קל לעשות דבר כזה, בן יחיד מסרה עמנו. כן. אבל עם כל זה, הניסיון הראשון לכאורה יותר, הוא ממש הקריב את נפשו בלי שהשם דיבר איתו. תשובה היא כזאת, בניסיון של העקדה יש דבר שהוא בלתי נתפס. בניסיון הראשון, אברהם אבינו רצה להוכיח שהוא מאמין בבורא עולם. יש דבר כזה שלפעמים אדם מוכן למות למען מטרה מסוימת. למרות שהוא מקריב את חייו, אבל הוא יודע עכשיו שהוא פרסם את המטרה שלשמה הוא חי. כאן בעקדה, אף לא אחד לא ראה אותו. הוא הלך לבד לבד עם יצחק, עלה איתו להר המוריה, וזה לא היה משהו לפרסם משהו. וכאן, עוד דבר כאן הזוי, בורא עולם הבטיח לו שיצחק יוולד לו עם שלם. עכשיו פתאום, כביכול בורא עולם מתחרט, זה לא מתאים לבורא עולם לעשות דבר. ולכן, זה היה הניסיון הכי גדול של אברהם. הדבר הכי יפה, וזה נסיים את הדבר הכי יפה, מה כל כך גדלות? אומר אדמו"ר זקן בעל התניא, הגדלות כאן הייתה הזריזות שלו. הוא היה יכול לעכב את העניינים, עוד רגע אני אחבק את הבן שלי, אין לי ברירה, השם אמר לי, אני לא שואל שאלות, אבל עוד רגע, לא, אברהם קם בבוקר, מוקדם, הוא לא רצה, בעצמו חבש את החמור. שוב, אנחנו חוזרים לעניין הזריזות. הוא חבש את החמור בעצמו, היו לו הרבה משרתים בעצמו. השם אומר לי, אני הולך להקריב אותו. ואת יודעת מה הפואנטה, ובזה אני מסיים, פואנטה נפלאה, שכתוב שאברהם לא יכל, יצחק לא יכל להוליד, הוא נולד בצורה כזאת שלא יכול להוליד. באותו רגע שהוא העלה אותו על העקדה, פרחה ממנו הנשמה של שלא הייתה יכולה להוליד, ונכנסה בו נשמה של זכר שיכולה להוליד. זאת אומרת שבגלל שהוא לא חשב פעמיים, אז בזכות זה יצא עם ישראל. וראוי כל כך להעמיק עוד ועוד בפרשות הכל כך יסודיות האלה, ובפרשה באמת היסודית כמעט ביותר של הסיפור שלנו, של העם היהודי. עשינו טעימה קטנה. הרב עידו ובר, תודה רבה. תודה רבה לך. שבת שלום. שבת טובות, שבת שלום וברך. תודה גם לכם שהייתם איתנו. מיד אחרינו בועז גולן ו... ועדי נס, ואחר כך הפטריוטים, שיהיה לכם ערב מצוין. שבת שלום, להתראות.